אז לקנות דירה או להמשיך לזכור ולהשקיע בשוק ההון? על פניו, תשובה פשוטה. אם השכירות 8,000, והמשכנתא גם 8,000, עדיף לקנות, נכון? לא בטוח. כי במשכנתא חלק מהכסף הולך לקרן, וזה בעצם החיסכון שלכם. וחלק מהכסף הולך לריבית, וזה כסף שלא חוזר. לכן, זה לא השוואה של תפוחים לתפוחים. ההשוואה שצריך לעשות עם עלויות עבודות מול עלויות עבודות. שכירות זה פשוט. כל השכירות היא עלות עבודה. אבל בקניית דירה, עלויות העבודות מתחלקות לשלוש. הראשונה היא תחזוקה וביטוח מבנה, בערך 1% מערך הנכס כל שנה. השנייה, עלות החוב, הריבית וביטוח החיים, רק על החלק של הבנק. והשלישית, עלות ההון, כלומר, מה היה יכול להרוויח הכסף שלכם אם היה מושקע בשוק ההון. היסטורית, ההפרש הוא 3% תשואה מעל מה שהנדל"ן עשה בישראל. ואז כשמחברים את כל המרכיבים האלה יחד, מגיעים לעלות שנתית של בערך 5% משווי הנכס. הנוסחה עצמה פשוטה. בואו ניקח דירה ממוצעת של 5 חדרים בפתח תקווה. נכניס אותה לנוסחה ונקבל 13,800. וזה העלות החודשית, העבודה של קניית דירה. לעומת זאת, השכירות הממוצעת באזור היא בערך 8,000 שקלים. הפער בעלויות העבודות היא כ-5,800 שקל בחודש. אני לא אומר אם צריך או לא צריך לקנות דירה. בית זה גם יציבות וביטחון, ולפעמים ההחלטה הנכונה גם עבור רוב האנשים. המטרה של הסרטון הזה היא להבין כמה עולה לכם היציבות הזאת כל חודש. מכיוון שהתוצאה משתנה מאדם לאדם, הכנתי אקסל פשוט שבו תוכלו לבדוק מה העלות האמיתית של קניית דירה במקרה שלכם. רוצים את האקסל, תגיבו תפוחים עכשיו ואני אדאג לשלוח לכם.